מי שזה לא יהיה, אני באה ויש לי נשק. שמה. מהבוקר לילי אמרה שתקווי בא לשחרר אותי. לא, את צוחקת עליי. היא סגרה אותך שם בחדר? יואו, וסבתא חנה במצפה הימים. אני לא מאמינה. איפה הטלפון? עכשיו אני מצלצלת לבן שלי. לא, לא, בנימינה, לא צריך, אדובה, לא צריך. אל תדאגי, אני כבר אדבר איתה. את רוצה לשתות משהו? כן, את הדם של לילי גולט.